אוקיי. טוב, בוקר טוב לכולן ולכולם. אני מור פרסיאדו, ואני רוצה לברך את כל הנמצאים. ברוכים וברוכות הבאות לכנס השלישי של העמותה לחקר אומנות נשים ומגדר בישראל, בשיתוף המחלקה לאומנות יהודית בבר אילן. אני ממש מתרגשת ושמחה לראות אתכן פה איתנו הבוקר, וצפויים לנו עוד יומיים עמוסים ומלאים בכל טוב. אני אדבר על הכנס בקצרה, אבל לפני אני מבקשת לומר כמה תודות. אירוע בסדר גודל כזה יכול להתקיים רק עם הרצון הטוב והעשייה של הרבה שותפים. ראשית, אני רוצה להגיד תודה ענקית לדוקטור רות מרקוס, על ייסוד העמותה שהפכה לשם דבר, ועל כך עוד על כך דובר ועוד ידובר. והיום אני רוצה להודות לך במיוחד על השותפות בארגון הכנס, על הכוחות שלך, הנוכחות שלך. כרגיל, עונג אמיתי לעבוד איתך, וזה לא הפעם הראשונה שאנחנו עובדות ביחד על הכנס של העמותה. תודה רבה. התקפת אצלי. שומעים אותי? כן. אוקיי. אני מבקשת להודות לפרופסור מרים ריינר, ראש המחלקה לאומנות יהודית בבר אילן, ולכל חברי הסגל במחלקה ובמרכז ליבר לתערוכות, על השותפות והיוזמה בהבאת הכנס לבר אילן, במימון הכנס, בארגון שלו. תודה מיוחדת נתונה לרחל הניג, מזכירת המחלקה, על הסיוע... יושבת ראש העמותה הנכנסת, ולאחל לה בהצלחה רבה בתפקידה, ולדוקטור טל דקל, יושבת ראש העמותה היוצאת, על כל מה שאתן שתיכן עושות בעבור העמותה, והיום במיוחד על הסיוע ביצירת הכנס. תודה רבה גם לוועדת ההיגוי של הכנס, פרופסור יעל גילת, דוקטור טל דקל, דוקטור דפנה מרקמן סינמנס, דוקטור אמה גשינסקי ודוקטור איידה נסראללה. ותודה גם לצבי אורגד על עיצוב הכרזות, אני מודה לכל המנחות של המושבים, וכמובן לכל הדוברות שלנו, שהן היוצרות של התוכן בכנס, וגם לכל הקהל היקר. תודה. מבט קצר בתוכנית הכנס העמוסה, מגלה את התנופה של הזוכה המחקר על אומנות נשים ומגדר בישראל. בכנס משתתפות כ-50 דוברות, ובכוונה אני אומרת כ-50, כי יש לנו כל מיני משתתפים מפתיעים, מתוכם שני דוברים, ב-12 מושבים שונים. התוכנית של הכנס משקפת את ריבוי הקולות והתחומים של המחקרים שמשיקים בין מגדר, תיאוריות פמיניסטיות ואומנויות, ואת החשיבות שהעמותה מייחסת לריבוי הקולות הזה. ואני מצטטת מהקול קורא לכנס. מחקרים אלה יוצרים מפגשים חוצי דיסציפלינות שמציגים נקודות מבט מגוונות, שמצליבות סוגיות של זהות מגדרית עם קטגוריות זהות נוספות כמו אתניות, מעמד, דת, לאום, גיל, יכולות גופניות, מיניות ועוד. הכתיבה והמחקר אודות מגדר משמשים ככלי חשוב ומשמעותי להבנת חברה ותרבות ובאיתור שיקוף והמשגה של הסדרים החברתיים המתקיימים בה. סוף ציטוט. אך לא רק זאת, היקף הכנס וריבוי הקולות השונים שקיימים בו משקפים את החשיבות שמייחסת העמותה למתן מקום לדוברות ולחוקרות ולאומניות שמגיעות ממקומות שונים ומגוונים בחברה הישראלית. וזאת מתוך אמונה כי תיקון יסודי של החברה, בטח תיקון פמיניסטי, יכול להיות מושג רק שכל המרכיבים של החברה הזאת הופכים לשותפים ולשותפות בתיקון. אני רוצה לציין גם שיש לנו כמה תוכניות מיוחדות בכנס. היום ב-4 יהיה מושב מיוחד לזכרה של האומנית דורית פלדמן, זיכרונה לברכה. וכן יש לנו שני אירועים אומנותיים. במושב האחרון בשעה 6 היום תתקיים פתיחה של תערוכה משותפת לעמותה ולמחלקה לאומנות יהודית ומרכז ליבר לתערוכות, באוצרות אפרת פרידנזון ודוקטור צבי אורגד, שהוקמה במיוחד לכבוד הכנס ועוסקת בקראפט קהילתי נשי. ומחר בשעה 4 במושב האחרון של הכנס יוקרן סרט בבימויה של סמדר זמיר על כיסא הבמה יושבת אישה. שווה להישאר. ועוד כמה מילים אחרונות.
כשרותי ואני התחלנו לארגן את הכנס, היינו עוד עמוק בתוך תקופת הקורונה, לא ידענו מה יהיה ביוני. אם אפשר יהיה להיפגש פנים מול פנים ולקיים כנסים, והיו לנו הרבה מחשבות איך יתקיים הכנס. בסוף היינו צריכות לקבל החלטה, וקיבלנו אותה לפני חצי שנה, לא להסתכן ולקיים את הכנס בזום, ואני מקווה שהכל ילך על פי התוכנית, ושיהיה לנו כנס נפלא, כמו תמיד. והצטרף אלינו גם אורון, אורון אתה פה, הוא יעזור לנו להעביר את הכנס בהצלחה מבחינה טכנית, תודה רבה אורון, ואני סיימתי, תודה רבה, ועכשיו יש לי את הכבוד ואת העונג להזמין לבמה הווירטואלית שלנו, אישה יקרה מאוד, את היסטוריונית האומנות וראש המחלקה לאומנות יהודית בבר אילן, פרופסור מרים ריינר. תודה מור, אני מקווה שכולכם שומעים אותי ורואים אותי. אז רק כמה מילים, כי, יופי, זה מה שרציתי לבקש, שאנחנו נוכל בכל זאת קצת לראות אחד את השנייה. אז כמה מילים בברכה. מארגנות הכנס היקרות, פרופסור רות מרקוס ודוקטור מור פרסיאדו, מרצות ומרצים יקרים, עמיתי, סטודנטים, קהל הנכבד, שלום לכולם. אני גאה לפתוח את הכנס השלישי של העמותה לחקר אומנות נשים ומגדר בישראל במחלקה לאומנות יהודית באוניברסיטת בר אילן. הודות לדוקטור מור פרסיאדו, המחלקה כבר מזמן הפכה לבית טבעי לחקר והוראה בתחום אומנות נשים ולשאלות הקשורות ליצירתיהן ולזהות היהודית באומנות. אמנם הקשר בין שני העולמות האלו לפעמים נראה לא צפוי, מחד ביטוי למאבק חברתי באמצעות אומנות מודרנית ועכשווית, ומידך דיון בתולדות היצירה היהודית בתפוצות ובתקופות העבר. ובכל זאת, הקשר קיים. במהלך שנים ארוכות, אמנים ממוצא יהודית חיו ברחבי עולם כמיעוט. במאמציהם להשתלב בסביבה התרבותית בארצות הפזורה, הם היו צריכים להתמודד עם המעמד כיהודים בעולם הלא יהודי, ולעיתים קרובות נאבקו גם נגד העולם היהודי, אשר התנגד לדרכים החדשניות שבהם הלכו. נשים יוצרות, גם הן חיו שנים רבות כמיעוט בתוך החברת אמנים גברים. הסביבה שעליה שאפו להשתלב, וכמו יהודים נאלצו להיאבק למען הזכויות והכרה. וכמובן שנשים אומניות ויהודיות חוו קשיים כפולים. בהקשר הזה אני רוצה להזכיר כאן ממש בקצרה שם אחד שנשכח, רגינה מונדלק, ואני ממש אשמח אם נקבל עכשיו שירות, רשות לשלב את המסך. יכולה. יש לי... לא. כתוב לי host disabled participant screen sharing. עוד לא. טוב, לא הצלחת. יש עוד ניסיון אחד, אני לא רוצה לעכב אתכם. אז אנחנו נסתפק בלי תמונות, אוקיי? אז אני קצת אספר רק ממש בקצרה על רגינה מונדלק, אמנית יהודיה מכפר קטן, קאסין בפולין, בעצם בהתחלה רוסיה טארית, אחרי מלחמת העולם הראשונה פולין, שביחד עם אמא שלה הגיעה בנעוריה לברלין כדי ללמוד אמנות. היא הייתה מוכשרת ביותר, ואמנים כמו מקס ליברמן, אולי לחלק מהם שמות אלו מוכרים, הרמן שטרוק וליליאן, משה אפרים ליליאן, אולי יותר מוכר מבצלאל, תמכו בה, כי גילו בה ממש כישרון גדול. ובכל זאת, המצב הכספי ועובדה שהיא אישה צעירה, לא נשואה, ביחד עם אמא בעיר המטרופולין, כן, כמו ברלין, היא לא הצליחה וחזרה לאותו כפר, והמשיכה בעצם לתעד חיי העיירה היהודית, שלעומת הגברים שפעלו בכיוונים דומים ותראו את כעיקר עולם היהודי גברי, לימוד בישיבות, בתי הכנסת, מנהגים יהודים, היא התרכזה בעולם הנשי, וזה מה שרציתי להראות לכם, תמונות נהדרות שהיא תיארה את חיי הנשים וילדים גם, כן? רון, סליחה. רגע המסך,
פעם נוספת, בבקשה, בואי ננסה. אז זה עדיין כתוב לי, חוס דיסייבלד. טוב, הזדמנות אחרת. בכל מקרה, היא הצליחה. היא הצליחה במאמץ אדיר, מעט מאוד יודעים עליה, באמת חוקרים ממש שכחו אותה, אבל יודעים שהיא הצליחה באיזשהו שלב, היא עברה לוורשה ופתחה סטודיו משלה, והציגה שם את העבודות שלה, היא בעצם, הפעילות שלה הכי גדול היה בין שתי המלחמות, בתחילת מלחמת עולם השנייה, היא עם שאר היהודי ורשה, הוא עברה לגטו, ומשם לטריבלינקה, ונספתה ב-1942. אז זה ממש ככה, קטן לזכרה, ובהזדמנות אחרת, תראו גם אולי באיזשהו מהמחקרים שלי את העבודות שלה, אבל היום אני שותפים לדיונים רבים, העוסקים ביצירות נשים ובמחקר חדשני. עשייה ברוכה שמבטיחה שנשים כמו רגינה מונדלק יתפסו את מקומן הראוי בתחום החשוב הזה, ואני ממש מברכת את כולכם ומצפה לשמוע דברים חשובים מעניינים ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה, מרים, על הברכות ועל על ה... על זה ש... עונג והכבוד להזמין עוד אישה יקרה, את ראש התוכנית להוראת מדעי הרוח ומכללת אורנים ויושבת ראש העמותה לחקר אומנים, אומנות נשים ומגדר, פרופסור יעל גילת. יעל? תודה רבה, כן, תודה רבה מור. שלום לכם, שלום לכן ולכם, ברוכות וברוכים תהיו. ראשית כל אני רוצה להודות לך, פרופסור מיאם ריינר, ראש המחלקה לאמנות יהודית באוניברסיטת בר אילן, על אירוח הכנס. זה באמת לא מובן מאליו, אירוח כזה. ולוועדה המארגנת של הכנס מטעם העמותה, ובראשה לדוקטור רותי מרקוס ולדוקטור מור פרסיאדו. הם המארגנות את הכנס הזה ועמלו כל כך קשה ליצור את התוכנית המרתקת שלפנינו. וכמובן לכל המרצות ולכל המרצים, ותודה גדולה באופן אישי, אני רוצה להודות לטל דקל, יושבת ראש היוצאת, ולרותי מרקוס, מייסדת העמותה, ויושבת ראש הראשונה, שתי נשים מדהימות, שתרומתם לחקר אומנות נשים ומגדר היא יקרה מפז. תודה, תודה על היסודות האיתנים שהעמדתם. אתן וכל המתנדבות הרבות שעובדות בשביל העמותה. לא אכחיש את ההתרגשות שלי בפתח הכנס השלישי של העמותה, כאשר אני נרגשת מפני שהפעם אני מברכת בתור יושבת ראש החדשה, המייצגת גם ועד מנהל, העושה כמוני צעדים ראשונים לתוך עמותה שחוגגת, שנכנסת כבר לשנתה השביעית. בשש שנים האחרונות מקדמת העמותה מחקר ויצירה של נשים על נשים, ומגדר וחותרת לייצוג הולם של מגוון מגדרים בקבוצות מתוך מטרה להיאבק בחסמים חומריים וסימבוליים. על שלושה עמודים עומדת העמותה, יצירה, מחקר ואקטיביזם תרבותי. כנס זה על תכניו והדוברות והדוברים הוא הוכחה לעשייה מחקרית ולשיתוף פעולה ייחודי הקיים בעמותה בין יוצרות, אומניות לבין חוקרות, חוקרים. ועל כך בשנים האחרונות אנחנו יכולים לראות שכתוצאה מכך החלה הרחבתו של מדף המחקרי בתחומים בנושאי מגדר, פמיניזם, גילנות, תיאוריות קוויריות, בראי האומנות, וכל זה על ידי חוקרות וחוקרים בספרים שפורסמו על ידי חברות וחברים של העמותה. בתקווה שפרסומים אלה יגיעו לרשימת הסילבוסים וישפיעו על הסדר היום האקדמי, וכך יתרמו למרחב לימודי אחר, שוויוני, בטוח, רחב מבחינת האופקים המגדרים, אבל גם בטוח מבחינת התחושות של הלומדות באותם המוסדות.
תנופה זו, שהיא כל כך חשובה, מקבלת גם חיזוק על ידי הקמה של קבוצת מחקר מטעם העמותה, המיועדת לחוקרות בראשית דרכן, שכל קורא בעניינה הופץ זה מכבר בזוכה להיענות יפה. הקבוצה ששמה אומנות נשים מקומית, פמיניזם ומגדר, מבט רוחב, שמה לה למטרה לעודד מחקר מגוון, רענן, בינתחומי, אודות התרומה והתנאים התרבותיים הספציפיים של אומניות, נשים ואומנות פמיניסטית מקומית, מתחילת המאה ה-20 ועד היום. הקבוצה מבקשת לפעול מתוך כללי האקדמיה, אולם היא רוצה גם לעודד אקטיביזם פמיניסטי ולאתגר את ההגמוניה הפטריארכלית ואת החסמים שהיא מציבה מול נשים חוקרות ואומניות, ובייחוד מול אלה מקבוצות מוחלשות. כזו הקבוצה קמה כדי לקבץ חוקרות ואומניות בכל גיל, אתניות, דת או לאום, המצויות בתחילת הקריירה באקדמיה, ולהעניק להם מסגרת תומכת של שיח ושיתוף מפרה, המבוסס על הדדיות ושיתוף פעולה. ערכים שישנם, אבל גם חסרים בחלקים נכבדים באקדמיה. תודה לגרעין המוביל, לנועה עברון, לרוני רענן, לדוקטור אלה קריגר, ותודה לדוקטור אדרה שפלן קצב, שמלווה את הפרויקט. עדיין ניתן לשלוח הצעות, והפעילות של הקבוצה הזאת רק תתחיל בספטמבר 21 בקמפוס סמינר הקיבוצים. היוזמה הזאת חדשה מצטרפת לפעילות השוטפת של העמותה בתחום המחקר, כפי שמתבטאת במפגשים החודשיים לאורך השנה, שזיבי ברמן, ואני מודה לה על כך, הובילה השנה, וכמובן לכנסים הדו-שנתיים, שזה השלישי אנחנו פותחות כעת. סקרנית ונרגשת כמוכם, אני מצפה ליומיים הבאים שתוכנית הכנס מזמנת לנו. שוב תודה רבה ובהצלחה לכולנו. רותי, את רוצה להתחיל, שאני אציג אותך לפני? אני לא חושבת שאני צריכה להציג את רותי, אבל בכל זאת יש לי את הכבוד והעונג להזמין את מייסדת העמותה ויושבת ראש העמותה לשעבר, דוקטור רות מרקוס היקרה, שתנחה את המושב הבא, היא היסטוריה, בחזרה אל תולדות האומנות. תודה רותי. שלום לכולכם. אנחנו מאוד לחוצות בזמן, כי הכנס שלנו מאוד צפוף, אז אני לא הרבה במילים. המרצה הראשונה, דוקטור יונת רוטמן, כתבה דוקטורט בנושא תרומתן של נשים להתפתחות והתמסדות המחול האומנותי בארץ ישראל בשנים 1920-1951. היא מאבדת את הדוקטורט עכשיו לספר, היא מנהלת את פרויקט הארכיון של להקת המחול הקיבוצית, והקימה את ארכיון הלהקה, והיא פרסמה את הספר הגרעין והקליפה, סיפורה של להקת המחול הקיבוצית בהוצאת יד יערי. בבקשה. איפה המרצה שלנו? ישנה. יונת, את צריכה לפתוח את המיקרופון. שומעים אותי? כן. עכשיו כן. רואים? כן. רואים ושומעים. רגע. ורואים את המצגת, אבל את צריכה להפוך אותה למצגת. אוקיי. הנה, עכשיו בסדר? כן. שומעים אותי? כן. יופי, תודה רבה. הגרעין והקליפה, ככותרת ההרצאה והספר על להקת המחול הקיבוצית, הוא שם הריקוד שיצרה יהודית ארנון ב-1974. שנה לאחר מלחמת יום כיפור, ולאחר מינויה כמנהלת אומנותית של הלהקה. על הריקוד אמרה ארנון, העבודה עסקה בדיוק במה שקורה לנו כאן, כשכל כך הרבה גברים מתו. כל הרעיון ליצירה נסוב על כך שאנשים בכל זאת צריכים להמשיך לחיות. הגרעין בשבילי הוא האישה, והקליפה נושרת בגלל המלחמה. בזמן המועט שיש לי, לא אוכל להרחיב את הדיבור על ריקוד זה,
בין 15 דקות בלבד, שהוא דואט בין גבר לאישה, שמתקיימים בו חילופי תפקידים. האישה בתחילת הריקוד נראית כעובר, עטופה ומוגנת על ידי הגבר. במהלך היצירה היא פורצת את המעטפת החמימה והנעימה שהעניק לה הגבר, והופכת לישות עצמאית ומלאת חיים. בעוד הגבר נותר כקליפה שנשרה על הרצפה. אשתמש בדימוי של הגרעין והקליפה כדי להציג את גיבורות ההרצאה. יהודית ארנון, המנהלת האומנותית של להקת המחול הקיבוצית בשנים 1973 עד 1996, ואנשים חברות המדור למחול של ברית התנועה הקיבוצית, שיסדו את להקת המחול הקיבוצית ב-1970. נתחיל מסיפורן של המייסדות חברות המדור למחול. המדור למחול הוקם ב-1951 בחסות תנועת הקיבוץ הארצי, ומשנות ה-60 חברו אליו גם פעילות מחול מהקיבוץ המאוחד ומייחוד הקבוצות והקיבוצים. את המדור יסדה רחל אמנואל מקיבוץ חצור, ובמהרה הצטרפו אליה חברות נוספות, את שמן ותמונתן אתן רואות במסך. בתוך פחות מעשור היה המדור לארגון גג לטיפוח כל היבטי המחול האומנותי. במשך יותר מ-40 שנה הכשירו חברותיו את הקרקע לפיתוח אומנות המחול בקיבוצים, באמצעות הקמת חוגים, קורסים, כנסים, אולפני מחול ולהקות מחול. זה היה הארגון הראשון בישראל שקידם מחול אומנותי בהיבט החינוכי ובהיבט האומנותי כאחד. מראשית הדרך שאפה רחל אמנואל יחד עם חברותיה לקדם באמצעות המדור את תחום המחול האומנותי ולזנוח את העיסוק במחול עממי. אמנואל, ילידת העיר רוצ'סטר שבארצות הברית, למדה בנעוריה אצל אבלין סבין מהרקדניות הראשונות בלהקתה של מרתה גרם. היא עלתה לארץ ב-1939. ומראשית הדרך נאבקה להמשיך לעסוק במחול בקיבוצה חצור ולשלב חיי יצירה בחיי עבודה. אמנואל נבדלת מכוריאוגרפיות שפעלו בקיבוצים בשנות ה-40 כדוגמת רבקה שטורמן ולאה בירקשטיין, בכך שעוד בריקודים הראשונים שיצרה היא התוותה קו אומנותי חתרני שביטא את מאבקה כיוצרת בחברה הקיבוצית השיתופית. ריקודיה לא היו שיר הלל לחברה החקלאית ולקולקטיב, ולכן גם לא היו בהם מבנים סימטריים והורמונים האופיינים לריקודי עם. בתחילת דרכה כמנהלת המדור למחול, נאלצה אמנואל להיאבק כדי לזכות בהכרה בחשיבות פעילותן של אנשים העוסקות במחול בקיבוצים. קטע שפרסמה בעיתונות הקיבוצית שופך אור על מאבק זה, וכך כתבה. פעולת המחול ניסית על פי רוב על ידי החברה בקיבוץ, עבודתה במערכת החינוך והטיפול, מקשה על החברה את היציאה מחוץ לבית, ואין לה אותו חופש הדרוש לפעולה תרבותית יוצרת. יש להחדיר להכרת הקיבוץ, כי פעולת המחול אינה תפקיד הדורש זמן ומאמצים רבים, רצוי כי פעילי המחול ימצאו את מקומם בעבודה כמורים בשטח התרבות הגופני, לרבות המחול והריתמיקה. עד מהרה הצליחו אמנואל וחברות המדור לשחרר נשים מתחום הטיפול בילדים ולזכות אותן בהכרה על פעילות אומנותית וחינוכית בתחום המחול. הכרה זו באה לביטוי לא רק במתן ימי עבודה להוראת מחול ויצירת ריקודים, אלא גם בשחרור אנשים להשתלמויות רבות ובהקצאת חלל ציבורי, בדרך כלל במקום מרכזי בקיבוץ. כבר בראשית שנות ה-60 נוצרה קהילה גדולה, ובמרבית הקיבוצים פעלו נשים בתחומי חינוך ויצירה במחול. רחל אמנואל סיימה לנהל את המדור למחול ב-1956, וכעבור שנתיים עזבה את קיבוצה חצור מסיבות אישיות משפחתיות. מנהלות וחברות המדור שבאו אחריה המשיכו לטפח ולפתח את המדור, ובקצרה אציג כיצד עשו זאת. ארגון מערך של השתלמויות, קורסים וכנסים. חברות המדור הקימו מערך יוצא דופן של השתלמויות חודשיות ושבועיות, ימי עיון וכנסים. למערך זה לא היה אח ורע באותה תקופה. ההשתלמויות והקורסים עסקו במגוון רחב של תחומים, ובהם טכניקה, כוריאוגרפיה ונושאים תיאורטיים. גיבוש של מדיניות חינוכית והקמת אולפני מחול אזוריים. החל מהשנים הראשונות
ליוו את פעילות המדור דיונים רבים בנושא סוגות המחול שיש ללמד. חברות המדור הכירו מגוון רחב של שיטות הוראה וביקשו ליצור מערכת עצמאית וייחודית שתבטא את רוח התפיסה הקיבוצית. מראשית הדרך בידל עצמו המדור ממגמות שרווחו בערים הגדולות בהם היה נהוג לקדם את הוראת המחול בעיקר באמצעות טכניקה. חברות המדור התייחדו בכך שיצרו מערכת חינוכית המשולבת שיעורי טכניקה, יצירה, מודעות גופנית ותיאוריה. כבר בראשית שנות ה-60 הם ביקשו להטמיע את פעילותן החינוכית ולא להסתפק רק בקורסים בימי עיון חד פעמיים, אלא להקים בתי ספר אזוריים למחול שהכשירו מורים ותלמידים בקיבוצי הפריפריה. בבתי ספר אלו, שכונו אולפני מחול ופעלו בחסות המועצות האזוריות, התגבשה תוכנית לימוד רב גילאית. משנת 1960 ועד שנת 2000 הוקמו 17 אולפני מחול בפריפריה. המערכת החינוכית שגובשה באולפני המחול הייתה הדגם הראשון של מערכת לחינוך למחול אומנותי בארץ, ויומצה מאוחר יותר על ידי משרד החינוך עם הקמתן של מגמות המחול בראשית שנות ה-80. הקמת להקות מחול אומנותי בקיבוצים ובמועצות האזוריות. לצד המערך החינוכי, עודדו פעילות המדור הקמה של להקות למחול אומנותי, כדי להכשיר חברים וחברות להופיע בקהילה הקיבוצית. ברוב הקיבוצים היו להקות אלר חובבנויות, אבל חלקן, למשל להקת געתון בהדרכת יהודית ארנון, ולהקת עינת בהדרכת תרצה שוהם, עבדו חברי הלהקה באופן מקצועי, והם אף הוזמנו להופיע מחוץ לקיבוץ. ב-1969, בתום 18 שנות פעילות אינטנסיביות, החליטו חברות המדור למחול להקים להקה אחת מרכזית. במכתב שכתבו למנהלי התרבות של שלושת זרמי התנועה הקיבוצית, הן הביאו את רצונן להקים גוף אומנותי במחול, כהשלמה לגופים שכבר נתמכו על ידי הברית. פנייתן של הנשים לא נפלה על אוזניים ערלות. במשך שנתיים הן עמלו על הקמתה של להקת המחול הבין-קיבוצית, שכל רקדניה היו חברי קיבוץ, והריקודים שעלו בה הוכנו על ידי מספר נשים יוצרות בולטות שפעלו אז במדור. הקמת הלהקה הפכה למשימת שליחות לא רק לנשים חברות המדור, אלא גם למנהלי מחלקות התרבות ומוסדות הקיבוץ, שראו בלהקה נכס תרבותי חשוב ובעל ערך. ב-27 לנובמבר 1970 נערך מופע הבכורה של להקת המחול הבין-קיבוצי, ומיד לאחריו נראה היה שיישומו של החזון להקים להקת מחול מקצועית עדיין רחוק. הרקדנים והרקדניות שהתאמנו רק יום אחד בשבוע, והמבנה הדמוקרטי שאפיין את הלהקה ללא אוטוריטה ויד מכוונת אחת, התגלה כבעייתי. בתום 3 שנים של משבר, מונתה יהודית ארנון כמנהלת אומנותית יחידה. הלהקה עברה לעבוד בקיבוצה של ארנון בגעתון, והוקצו לה לרקדנים ולרקדניות 3 ימי עבודה בשבוע. נראה שזה הזמן להפנות את הזרקור ליהודית, שהפכה לדמות המרכזית המזוהה עם הלהקה, בעוד שאר הנשים, חברות המדור, המשיכו לתרום את חלקן, בעיקר כמורות ומנהלות אולפני המחול, שגידלו את דור הרקדניות והרקדנים הבא. יהודית נולדה ב-1926 בעיר קומרנו, ששכנה אז בגבול הונגריה, צ'כוסלובקיה. יהודית הייתה בתם הצעירה מבין 3 ילדיהם של לודביג ובטי, ובזיכרונותיה היא תיארה את הוריה כאנשים פתוחים, חמים ואוהבים. ב-1938, בעקבות הסכמי מינכן, עברה קומרנו לשליטת הונגריה. בתקופה זו פסקו לימודיה של יהודית, אביה לא יכל לעבוד, והיא תיארה שנים אלו כתקופה אפורה, ובמילותיה, התבגרתי ולבלבתי במעין בועה, ללא אפשרות ללמוד ולהיות ניזונה מבחוץ, לא מומשה התשוקה להביע, להתנועע, לכל הדברים המתרחשים בגיל זה אצל כל נערה. נחמה היא מצאה בפעולות כן השומר הצעיר, שהמשיכו להתקיים גם בתנאים קשים, והיו עבורה מסגרת חינוכית וחברתית יחידה ובעלת משמעות. המחול היה לדבריה באותה עת יותר חלום מאשר מציאות. במרץ 1944 כבשו הגרמנים את הונגריה, וביוני נשלחו יהודי קומרנו, ביניהם יהודית והוריה, בטרנספורט לאושוויץ. יהודית הופרדה מהוריה,
שאותם לא תשוב לראות עוד. ויחד עם 10 חברות נוספות מכן השומר הצעיר, עברה במשך 11 חודשים מסע מטלטל, שכלל שתי סלקציות, שהות בשלושה מחנות עבודה וכפייה, וצעדת מוות, אותה שרדה הודות לתמיכה שהעניקו לחברותיה. באופן אירוני, וכמעט לא מוסבר, ציינה יהודית ברעיונות שונים את העובדה שהמחול פרץ אצלה דווקא בתקופה זו. וכך אמרה, צעדי הריקוד הראשונים שלי היו דווקא באושוויץ, כשפקעה הבועה. מחנה הריכוז הוא דבר שאין נורא ממנו, אבל מאי שם התחיל מישהו לשיר, אחד לספר סיפורים, ואני קמתי ורקדתי. לחמתי על נפשי בתחושה של כוח. היום זה נשמע אבסורד, ובכל זאת הייתה הופעה והיה קהל. מיד בתום המלחמה הצטרפה יהודית לכן השומר הצעיר בבודפסט. אף שארנון חסרה כל ניסיון וידע פורמלי בתחום המחול, היא הצליחה להפוך תוך זמן קצר לאישיות בולטת ומרכזית בכן השומר הצעיר. בכן השומר הצעיר הכירה את בעלה ידי, וב-1948, יחד עם חברי גרעין 1 במאי, עלתה לארץ להקים את קיבוץ געתון בגליל המערבי. מראשית הדרך, היא נאבקה לממש את חזונה בתחום המחול בקיבוץ. בזכות אישיותה המיוחדת וחברותה במדור למחול משנת 1953, היא הצליחה לקבל תמיכה באמצעות ימי פעילות וחשיפה להשתלמויות הרבות שנערכו במסגרת המדור. על הבחירה לממש את מאווייה בתחום המחול בקיבוץ אמרה, הייתה לי בחירה ברורה שאני רוצה לחיות בקיבוץ, כי כל מה שאני עברתי בחיים, ואני פתאום ראיתי את הדבר הזה, שקיבוץ זו בכל זאת חברה לוחמת. בזמן המועט שיש לי, אתאר בקצרה, תחנות בולטות בדרכה החינוכית והאמנותית של ארנון. ב-1965 הקימה יהודית את האולפן למחול גליל מערבי. משנות ה-70 הפך האולפן למחול שלימים שינה את שמו למטה אשר, לאחד מבתי הספר הבולטים בארץ שבהם למדו מחול אומנותי, והוא ממשיך לשמור על מעמדו גם תחת ניהולה של שרון הדס משנת 2006. כבר בראשית שנות ה-80 יהודית הקימה שלוחות של האולפן במספר יישובים בגליל המערבי וביניהם במעלות תרשיחא. ועל כך אמרה, מפעל זה הוא הזדמנות פז להעמקת הזיקה בין התנועה הקיבוצית לעיירות הפיתוח. יצירת כיתות מעורבות של יהודיות וערביות היא צעד חשוב וחידוש אשר מי ייתן ויהפוך את הקשר בין ילדי האזור לבלתי אמצעי וטבעי יותר. ב-1973, לאחר שהייתה בהשתלמות במרכז פלייס בלונדון, היא מונתה למנהלת של הלהקה והחלה לפלס את דרכה המקצועית. ב-1978 עלה בידה להוציא את הלהקה לסיור ראשון בפריז, אשר פתח את הצוהר לקהל הבינלאומי. ב-1977 עשתה יהודית צעד נוסף והקימה את הסדנה למחול. כאשר ראתה ארנון שהרקדנים שהגיעו לרקוד בלהקת המחול הקיבוצית, ובאו אז רק מקרב החברה הקיבוצית, אינם משוכללים דיים, היא הקימה את הסדנה למחול. מטרתו של גוף זה, אליו הגיעו תלמידים מגיל 18, היה לשחל את הידע המקצועי באמצעות מערכת שיעורים אינטנסיבית וממוקדת בתחומי טכניקה רבים. הסדנה פועלת עד היום תחת ניהולה של עינב לוי, ומהווה מקום הכשרה מקצועי מבוקש בקרב קהילת המחול, הרקדנים ותלמידי המחול בארץ. משנות ה-80 הצליחה יהודית להביא כוריאוגרפים בינלאומיים שעבדו עם הלהקה, ובמקביל טיפחה את רמי באר, תלמידה בין קיבוץ געתון. השילוב בין להקה רפרטוארית המופיעה במיטב הרפרטואר הבינלאומי, ובמקביל טיפוח כישרון הכוריאוגרפיה של רמי כיוצר בעל קו אומנותי עצמאי, הוביל את הלהקה להישגים בולטים בארץ ובחו"ל. בשנות ה-90 החל רמי לתפוס את מקומו כיוצר מרכזי של הלהקה, וב-1996 הוא קיבל את שרביט ניהול הלהקה מארנון. המעבר לא היה פשוט. כן, פשוט בקהל יהודית, אבל היא לא הפסיקה לרגע לפעול ולקדם את תחום המחול והמשיכה לנהל את האולפן והסדנה. לסיום, הייתי רוצה להתייחס לשתי סוגיות בתחום המגדר שחושפות רבדים נוספים המסתתרים מאחורי הסיפור ההירואי של הנשים המוצגות בהרצאה. בראשית שנות ה-80, כאשר יהודית הצליחה להפוך את להקת המחול הקיבוצית לגוף חשוב ומרכזי בארץ, צץ מאבק בתוך הלהקה.
מספר רקדנים בולטים, בתמיכת הממסד, ניסו להוביל מהלך להעברת להקת המחול הקיבוצית לקיבוץ יקום במרכז הארץ. בדרך זו, הם ביקשו לעשות התאמה בין מעמדה המרכזי של הלהקה למיקומה הגיאוגרפי. יהודית הייתה היחידה שהתנגדה למהלך זה, מהמאבק שניהלה להשאיר את הלהקה בקיבוצה בגעתון, קרוב לביתה, עולה סוגיית סגנון הניהול של יהודית. יהודית מעולם לא עשתה הפרדה בין ביתה הפרטי לציבורי. באחד מהמנשרים כתבה, אתם רוצים שאמשיך לנהל מרחוק את הלהקה, ואת זה אני לא בטוחה שאני יכולה לעשות. כאישה נמצאת בעמדת כוח, היא קשרה במודע בין פועלה במרחב הציבורי למרחב הפרטי. במקום אחר אמרה, יש לי לב יותר גדול, ויש לי תחום שאליו איש אינו חודר. מי שהמחול יקר לו, הוא כמו אח שלי, משפחה. בתמונה האחרונה במצגת, נראה המשרד של יהודית, שהיה כמו בית לרבים ורבות, שקשרו את גורלה ממישה שמעולם נעשתה הפרדה בין המרחב הפרטי ולציבורי, ולטוב ולרע, זה היה חלק מסוד קסמה. סוגיית בית הגידול מחזירה אותי בסוף גם לשם ההרצאה, הגרעין והקליפה, המציבה בפנינו את השאלה באילו תנאים הגרעין, שהוא האישה על פי יהודית, יכול לנבוט ולהתפתח, והאם הקיבוץ היה בית גידול טוב יותר מבתי גידול אחרים, לנביטתן והתפתחותן של נשים בתחום המחול. לא ארחיב בנושא, רק אומר שהתשובה חיובית, והסתמך על מחקרי הרבים של פרופסור מיכל פלגי, שחקרה את נושא מעמדן של נשים בקיבוץ, אומר זאת, במערכת שיתופית, חילונית, שבה גברים ונשים מרוויחים שווה, היה קל יותר לנשים להתאגד, וגם להשיל מעליהן את הקליפה הנגועה לעתים בסטיגמות ומוסכמות, ולממש לפחות חלק ממאווייהן בתחום המחול. תודה. תודה רבה. הערה לסדר, בסוף המושב יהיה זמן לשאלות. אני מציעה למי שרוצה לשאול שאלה, שיכתוב אותה בצ'אט, ואז המרצות יבחרו על מה לענות במסגרת הזמן שיש לנו. אני מזמינה עכשיו את יעל סגל חרמוני, שתדבר על גרפיקאית שימושית, גרפיקאית שימושית בארץ ישראל, היו ואינן. יעל סגל חרמוני היא גרפיקאית ואוצרת, דוקטורנטית במחלקה לאמנות יהודית באוניברסיטת בר אילן, וחוקרת בנושא נשים גרפיקאיות בארץ ישראל משנות ה-20 של המאה ה-20 ועד העשור הראשון למדינת ישראל. וכן היא עוזרת הוראה בקורס מתקנות עולם, אומנות פמיניסטית וזהות יהודית, בהנחיה דוקטור מור פרסדו. בבקשה. שלום ובוקר טוב לכולם. אתם שומעים אני אותי? אני לא רואה אותך. את לא רואה אותי? את רואה את המצגת? עכשיו אני רואה אותך. אוקיי. ואני לא רואה את המצגת. שנייה. יכולים לראות את המצגת. ראינו את המצגת. אוקיי. ראית את הקודמת? לא, ראינו את המצגת החדשה. אוקיי, אז... אוקיי. מעולה. רואים. אני אתחיל שוב. שלום ובוקר טוב לכולם. כדי להתחיל הרצאה על גרפיקה, צריך להבין ראשית מה זו בכלל גרפיקה, כי גרפיקה היא תחום שקל לאנשים אולי להרגיש מהו, אבל קשה להם להגדיר במילים ולהבין את המהות שלו באופן ממשי. אז גרפיקה היא פרקטיקה, המאגדת את כל האלמנטים הקיימים בעמוד, מילים, תמונות וצבעים כדי ליצור דף מושך מבחינה חזותית. כשאני אומרת דף, הכוונה יכולה להיות כרזה, כריכה, עמוד מתוך ספר, אריזה, בול, אתר אינטרנט, אפליקציה בפלאפון ועוד אין סוף אפשרויות. אבל אפשר לומר שזו ההגדרה הטכנית יותר של התחום. גרפיקה היא למעשה דרך תקשורת שמנסה לייצר ייצוג ויזואלי מסודר וברור לרעיונות ולמסרים בעלי אופי תרבותי, פוליטי או חברתי, מסרים ששפתם החזותית מותאמת לזמן ולמקום בהם הם צומחים. כאמור שמי יעל, אני דוקטורנטית במחלקה לאמנות יהודית בבר אילן, אך עוד קודם לזה אני בעצמי מעצבת גרפית ובוגרת המחלקה לתקשורת חזותית בבצלאל, מחלקה שהתחילה דרכה עוד בשנות ה-30 של המאה ה-20 בתור המחלקה לגרפיקה שימושית. כשהתחלתי ללמוד את
את התואר השני שלי, ועברתי מן הפרקטיקה למחקר, התחילה להתעורר בי התודעה וההתעניינות ההיסטורית בתחום הזה של הגרפיקה בארץ. בעיקר בימי ההתיישבות ובימי גיבוש הזהות של המדינה. ולצד ההתעניינות הזו עלו שני דברים לנגד עיניי, שתי בעיות אפשר לומר. האחת היא המחסור הבולט בתיעוד ומחקר של התחום, והשנייה היא תהיה איפה אנשים הגרפיקאיות. למה מרבית הגרפיקאים המוכרים מאותם ימים, אם לא כולם? הם גברים כמו האחים שמיר, פרנץ קראוס, שעיצב כריכת חוברת זו שאנחנו רואים, זאב ליפמן, גרד רוטשילד ואחרים. תהיתי אם היו בכלל נשים שעסקו בזה באותם ימים. ולאט לאט התחלתי לחשף לגרפיקאית אחת ולעוד אחת ולעוד אחת. עם הזמן התחלתי לגלות נשים בעלות עשייה משמעותית, שהיו מוכרות באותה עת, שאינן מוכרות היום, או שאינן מוכרות באותה מידה, כמו הגברים שציינו קודם לכן. בהרצאה הזו אני רוצה לעסוק בנשים הללו, בנשים שעסקו בתחום הגרפיקה השימושית בארץ ישראל במחצית הראשונה של המאה ה-20. באמצעות שתי יוצרות בעלות תיק עבודות מאוד רחב, פרנסיסקה ברוך ואסתר ברלי יואל, אני אנסה לסרטט מעט את ההיסטוריה הקבוצתית של העוסקות במלאכה באותם ימים, מבחינה מקצועית ואישית, ולעמוד על תרומתן. ויותר מכל, אולי להעלות תהיות על מה היו בכלל הקשיים שלמולם הם ניצבו ולמה הם נעלמו. אבל איפה מתחילים? אני רוצה להתחיל בקונטקסט ההיסטורי. הגרפיקאים שפעלו בראשית המאה ה-20 בארץ ישראל, הגיעו ארצה לאחר שרכשו השכלה ופרקטיקה מקצועית באירופה ובגרמניה בעיקר. הם אלה שקידמו ומסדו כאן גרפיקה מקצועית מודרנית, מודרנית לא במובן העכשווי, אלא במובן הקושר אותם בתנועה המודרנית. לכן כדי להתחיל ולבחון את התחום ואת אנשים שעסקו בו, עלינו ראשית לבחון מעט את סביבת המוצא שלהם, ולהבין מה היה תפקיד הגרפיקאים בארץ ישראל. אלו יהוו נקודת מוצא להבנת העשייה הנשית בתחום בכלל. ברפובליקת ויימר, או בגרמניה, שבין שתי מלחמות העולם, השפעת המודרניזם בלטה בכל תחומי הפעילות היהודית התרבותית. על קצה המזלג נזכר מה זה מודרניזם. התנועה המודרנית שהתפתחה בסוף המאה ה-19, דחתה את המסורת המוכרת והמיושנת, ושאפה להמציא את התרבות מחדש. המודרניסטים, ובהם גם הגרפיקאים המודרניסטים, רצו ליצור עולם אוטופי, טוב יותר, והם האמינו בכוחה של המכונה ובפוטנציאל של הטכנולוגיה התעשייתית. הם דחו את הקישוטיות והדקורציה השימושית, והאמינו ששפה מודרניסטית אחת מאחדת את כל האומנויות. את העקרונות האלה הם שילבו הרבה פעמים עם אמונות רוחניות, סוציאליסטיות ופוליטיות, שלפיהן עיצוב ואמנות יכולים וצריכים לשנות את פני החברה. בימים בהם מחפשים המודרניסטים לתקן את העולם, גם הגרפיקה הפכה לאיזשהו כלי שרת לגיטימי להעברת המסרים שלהם. אם נבחן לרגע את ההיבט הנשי, נראה שגם מקומה של האישה האירופית בחברה השתנה בעקבות צמיחת המודרניזם. התקופה של רפובליקת ויימר בגרמניה התאפיינה בפריחה תרבותית ואקדמית, ובשרה על תחילתו של עידן חדש עבור הנשים, שבו הן קיבלו זכויות חוקתיות וחברתיות חדשות, ורבות מהן הצטרפו למעגל העבודה. למעשה, הנשים באותה תקופה הרגישו משוחררות ועצמאיות הרבה יותר מבעבר, והחלו לומדות ומשתלבות במקצועות ותחומים שהיו סגורים בפניהם קודם לכן. אם נתקדם עכשיו לארץ ישראל, העוסקים והעוסקות בתחום, שהגיעו לארץ בשנות ה-20 וה-30, הביאו איתם בשורות עיצוביות ורצו לענות על הצרכים החדשה, על הצרכים החדשים של החברה הנרקמת כאן. הם חברו לפרויקט בניית התרבות העברית והציגו מחויבות אישית לחדש, ערך שהיה טבוע באותה תפיסה מודרניסטית אירופאית ממנה הם צמחו. כלומר, פעילותם של גרפיקאים בשנות ה-30 וה-40 הציגה שאיפה לבנות עולם חדש בהיבט הלאומי והמודרניסטי. והפעילות של רבים מהם בלטה ומוכרת, הם היו אחראים לעיצוב המאפיינים החזותיים של המדינה באופן משמעותי, מטבעות, בולים, סמלי מוסדות, סמל המדינה וסמלי ערים. ואם בסמלי ערים עסקינן, שלושת הסמלים הללו שאנחנו רואים כעת, הם סמלים שבשימוש עד היום או עד לא מזמן, סמל העיר חיפה, סמל העיר חולון וסמל העיר ירושלים, הם הוצבו בידי נשים,
בהן אסתר ברלי-יואל ופרנסיסקה ברוך. אסתר אלזה יואל נולדה ב-1895 בעיר המבורג בגרמניה, ואחרי לימודי אומנות היא עברה לברלין, שם היא למדה בבית ספר הגבוה לאומנויות בברלין אצל אומנים כמו אלכסנדר ארכיפנקו ולודוויג מיינר. בשנת 1925 היא עלתה לארץ עם בעלה רופא אור מוכר, חיים ברלין, ובנם המשותף דן, והתגוררה בתל אביב. בשנת 1930 התגרשה, עברתה את שמה לברלי יואל, ועברה לגור ולפעול בחיפה. היא הייתה אומנית פעילה, צעירה, והשתתפה בתערוכות רבות לאורך השנים, אבל לצד זאת, היא עסקה הרבה גם בגרפיקה, והייתה מן הראשונים וראשונות להצטרף ליוזמה להקמת אגודת הצעירים העבריים לגרפיקה שימושית בארץ ישראל, שראינו כריכה של חוברת שלה בראשית המצגת. אגודה של ימים תהפוך לאגודת המעצבים הגרפיים בישראל. מעבודתיה המוכרות, סמל העיר חיפה, שעיצבה ב-1936, וסמל העיר חולון, שעיצבה ב-1947, שני סמלים שמציגים ממאפייני הערים באותם ימים. בסמל חיפה אנחנו יכולים לראות את ההר והים, בסמל חולון ישנו עץ השקמה וגבעות החול, לצד ציטוט מתוך שיר מאת דוד שמעוני, שביקש להציג את נחישות התושבים הראשונים להקים עיר בחולות. במאמרים שמצאתי אודות סמל העיר חיפה, ובאתר עיריית חולון, במידע אודות סמל העיר, מייחסים את הסמלים לארכיטקטית גברת ברלין, או לאשתו של הארכיטקט יוסף ברלין, וברלי יואל לא מקבלת את ההכרה הראויה. ב-1942 הציעה ברלי יואל מיוזמתה שלה סמל חדש גם עבור העיר ירושלים, והשפה הצורנית המשותפת בשלושת הסמלים מאוד ניכרת לעין, ראוי לציין שהיא גם הציגה דרישה מכובדת לתקופה לתשלום עבור הסמל הזה, 200 לירות. הסמל שאומץ על ידי ראש העירייה נגנז בגלל בירוקרטיות והמצב הפוליטי מדיני בתקופה. משנות ה-30 ועד שנות ה-50 ניתן לראות מספר גדול מאוד של עבודות שיוצרת ברלי יואל. היא מעצבת סמלים של ועדים והתאחדויות, בהם גם סמל התאחדות בעלי התעשייה, כיום התאחדות התעשיינים. היא יוצרת כרזות ועלונים עבור חברות וארגונים בולטים כדוגמת לויד, שמן, קרן קיימת לישראל, ארגון אמהות עובדות, יריד המזרח ועוד. היא הייתה אישה אקטיביסטית שבביתה היו רוח של תרבות ועשייה, והיא נפטרה בשנת 1972. פרנסיסקה אסתר ברוך נולדה גם היא בעיר המבורג בגרמניה בשנת 1901, שם היא למדה בבית ספר של יד המוזיאון הממלכתי, לאמנויות ואומנויות, את מקצועות האיתור והאיור הדקורטיביים, הגרפיקה ומלאכת הספר, ובערבים ציור אותיות. כבר במקביל ללימודיה, היא התחילה לעבוד ועסקה בפרויקטים מאוד מגוונים וחשובים בשירות היועץ האמנותי של הרייך ברפובליקת ויימר, ובעבור חברות מסחריות שונות. פרויקטים כדוגמת עיצוב צלחות ליצרן חרסינה של בית המלוכה בברלין, ציור האותיות בהגדה של פסח שאיתר האומן יעקב שטיינארט, עיצוב גופן דפוס עברי שבשנות ה-40 יזכה לשימוש רחב בארץ ישראל וגם יאתר את הנערת הרשמית של מדינת ישראל, וציור כותרים שונים עבור בתי הוצאה כדוגמת הוצאת רימון שהחל לפעול באותם שנים בברלין. בשנת 1933, עם התחזקות השלטון הנאצי, עלתה ברוך לארץ ישראל ללא משפחתה וקבעה מקומה בירושלים. אביה נפטר עוד באותה ילדה, ואימה ואחותה נספו בטרזינשטט, בעוד ברוך מתאמצת ומנסה להביאן ארצה. בשנים הראשונות בארץ היא חיה בדוחק והתפרנסה לצד עבודות גרפיקה מזדמנות, מאפייה ומחירה של עוגיות מרציפן שהכינה על פי מתכון שלימדה אותה אימה. על המרציפן הטביעה מוטיבים וסמלים של הדתות והחגים השונים, ועטפה אותם באריזות קרטון עם סימן מסחרי שיצרה תופיני ברוך. בהמשך עבדה ברוך עבור המוסדות הלאומיים ותרמה מכישרונה לדימוי החזותי של המדינה הצעירה. בין היתר עיצבה שטרי מלווה, בולי הכנסה ואת כריכת הדרכון הישראלי. את חותמה היא הצליחה להטביע גם בעיצוב סמלה של העיר ירושלים ב-1949, עיצוב ובו אריה שואג על רקע חומות ירושלים ומסביב עלי זית. ראוי לציין שלפי מתווים שנמצאו בארכיונה של ברוך, ובארכיונה של גרפיקאית אחרת, אלי גרוס,
נראה שהשתיים עבדו על הסמל יחדיו כחלק מפעילותן בקולקטיב אגודת הציירים הירושלמית לגרפיקה שימושית. פרק נוסף חשוב שיש לציין בקריירה של ברוך נקשר במשפחת שוקן, בעלת עיתון הארץ והוצאת הספרים שוקן. ברוך חידשה בשנות ה-30 את לוגו עיתון הארץ, המוכר בצורה אותה יצרה פחות או יותר עד היום. היא קיצרה את רגל האות צדיק, קירבה אותיות, עגלה את צידיהן והתאימה כל אחת מהן לזו שבעקבותיה. בשנות ה-40 יצרה את לוגו הוצאת שוקן, המוכר גם הוא עד היום, ובו רמיזה לאוניית מפרס כבקשתו של שוקן. ובשנות ה-40-50 היא פיתחה בעבור ספרי ההוצאה את גופן שוקן ברוך, שאנחנו רואים כאן. רשימת עבודותיה של ברוך היא עוד ארוכה מאוד ורבה, והשפעתה נראית בתחומים שונים. היא פעלה בעיצוב לדפוס, תערוכות, סמלילים, שילוט עבור מוסדות ממשלתיים ומסחרים, עיצוב תערוכות ועוד. יתרה מזאת, היא התברגה לתוך עולם עיצוב האותיות, בו מוכרת בתור אישה הראשונה שעסקה בזאת בארץ, לצד קומץ קטן של מעצבים גברים בתחום הקטן הזה. היא נפטרה בירושלים ב-1989, מעולם לא נישאה ולא הותירה אחרי המשפחה. נשות מקצוע אלו ואחרות כמותן, כדוגמת המופיעות כאן פרידל שטרן, אלי גרוס, מרים קרולי ואחרות, השאירו את חותמן בחזות המדינה, וסיפקו לה ולרוח הציונית ששלטה בתקופה ייצוג חיצוני. למרות העבודה העצמאית של כל אחת מהן, ניתן להבחין גם בקווי דמיון ונקודות השקה שחשובים להבנת חייהן ויצירתן, הן היו עצמאיות, יוצאות ומושפעות מן הנעשה ברפובליקת ויימר ומן העלייה הגרמנית. נשים שפעלו מן הסטודיו שקימו בביתן, לעתים לצד המשפחות שטיפחו, לעתים דווקא הציגו תא משפחתי יוצא דופן לאותה עת, גרושות, לא נשואות, ללא ילדים, מבנה משפחתי שמעלה שאלות על המחיר אותו שילמו לאור הנורמות החברתיות, משפחתיות שהיו באותה תקופה. אמנם הן תפסו את העשייה שלהן בדרכים שונות, חלקן ראו באמצעי לחלקל את עצמן, חלקן ראו בשליחות לאומית של ממש, אבל בין אם היו בעלות רוח ציונית אקטיביסטית או בין אם לא, הן ידעו שהתפקיד שלהן הוא להעניק שירותים גרפיים לתרבות המתאווה בארץ ולאו דווקא להטביע את חותמן האישי. ראוי לציין כי פרנסיסקה ברוך היא מהגרפיקאיות הבודדות שזכו לעדנה והכרה בשנים האחרונות. בשנת 2015 הוצגה במוזיאון ישראל התערוכה דפוסים משתנים, מלאכת הייצוב של משה שפיצר, פרנסיסקה ברוך והנרי פרידלנדר, בעצירתה של המעצבת עדה ורדי, שהציבה את התחום ואת ברוך באופן ספציפי בקדמת הבמה. אבל למה ברוך לא זכתה להכרה רחבה יותר לצד נשים אחרות? ייתכן בחלק משמעותי לכך, בתשובה לכך הוא מיעוט המחקר והידע בארץ בתחום הגרפיקה בכלל והמחסור בתיעוד, שימור וחתימה על חומרים בידי גרפיקאים. המוצר הגרפי נוצר בהזמנה עבור לקוח מסוים, לקוח פרטי, לקוח מסחרי או לקוח ממסדי, ולא פעם היוצרות או היוצרים פשוט לא ראו צורך לחתום על התוצרים שלהם. יצירות רבות לא נשתמרו, חלקן מצויות בידי יורשים שלא בהכרח יודעים או מכירים בערך הארכיוני של החומרים. כך שסביר לומר שישנם וישנן עוד גרפיקאים וגרפיקאיות שהיצירות שלהם לא קושרו אליהם, או שבעצם אינם מוכרים או מוכרות. ובנקודה זו אני רוצה לומר שמרבית המעצבים והמעצבות הגרפיות שפתחתי מולם את הדיון על מיעוט המחקר אודות נשים בתחום, הטילו את האחריות לכך על כך שאין הרבה מחקר באופן כללי. אבל נראה לי שזו דרך מאוד נוכל לפתור זאת, אם נפזול לשאר תחומי הייצור והאמנות, נראה שהדבר לא שונה במיוחד גם שם, וזה המשך ישיר של המיתוס הלא היו מספיק והן לא היו מספיק טובות, כפי שתראה אותו יושבת הראש של המושב שלנו, פרופסור רות מרקוס. אלו נשים שזכו להערכה גם מצד הגברים שעבדו לצידן, זכו בפרסים, הועסקו רבות והיו מקורות באותם ימים. אין ספק אפילו מן הבחינה הקצרה שעשינו כאן, שיש מקום להציג נשים אלו, את סיפורן ואת תרומתן הרבה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. ואני מזמינה עכשיו את מירב שין בן אלון. הגלריה בבורחוב, האם הייתה הגלריה הראשונה והאחרונה לאמנות פמיניסטית בישראל. מירב שין בן אלון היא אומנית בינתחומית, העוסקת ברישום, ציור, מיצה וכתיבה. היא סיימה בהצטיינות תואר שני בתוכנית הבינתחומית באומנויות באוניברסיטת תל אביב. אחרי תואר ראשון בהצטיינות בבצלאל, השתתפה בתערוכות רבות, פרסמה ספר אומן, היא זוכת פרס עידוד היצירה מטעם משרד התרבות והספורט,
וזוכת מענק תמיכה ממפעל הפיס. בבקשה. תודה רבה רותי. תודה לכל חברות העמותה, אני מאוד מאוד מתרגשת לדבר פה היום. אז תודה על ההזדמנות. הגלריה בבורוכוב, האם הייתה הגלריה הראשונה והאחרונה לאמנות פמיניסטית בישראל? זאת השאלה, אנחנו נראה אם תהיה לה תשובה. חלק ראשון, החלק המלא של הסימן, שלוש תערוכות קבוצתיות ואג'נדה אחת. מה עשוי לגרום לפין הזקוף יתר על המידה של התרבות להצטמק יותר מצחוקה מתוזמן היטב של האישה? עבר המין הנשי מתפקד כמסמן רב עוצמה ואופן תיאורו מעלה שאלות לגבי המערכת האוסרת על ייצוגו. לא. התייחסות ישירה ולפעמים בוטה למיניות הנשית ולעברי המין הנשיים. עבר מין על קרש חיתוך, זקפה ומצ'ואיזם במבט אירוני. פמיניזם, הומוסקסואליות, אנרכיזם פוליטי, ייצוגים סינתטיים, דימויי מחשב ועוד, בד בבד עם בדיקת מעמדו של הצילום, כסימן, כעדות ובחינת הצילום כמכשיר אידיאולוגי המאפשר חשיפה של מערכת כוח בתרבות. הזמן, נובמבר 1993, המקום רחוב שנקין בתל אביב, החלל, גלריה בורוכוב. המיקום, הקומה השנייה מעל חנות הצילום, סטודיו בבורוכוב. שם התערוכה, החלק המלא של הסימן. עוצרת אילנה טננבאום. זרקתי אותנו אחורה, לכמה מהדברים, ככה, ההיילייטים שנכתבו על תערוכת הפתיחה של הגלריה, ולפני שניכנס ל-1993, אני רוצה רגע להציג את עצמי ולמקם את עצמי בתוך הסיפור הזה. בעצם אני מגיעה לדבר על על הפרויקט הזה כאומנית. אני קודם כל אומנית, ואני גם אומנית שהציגה בגלריה בורוכוב באותם השנים. הסיבה שאני בעצם מרגישה צורך לעורר את הדיון מחדש לגבי התקופה הזאת, נובעת קודם כל מהעובדה שדווקא כאומנית אני יודעת מה הייתה החשיבות של הפרויקט הזה עבור האומנים שפעלו באותה תקופה. אבל בתחושה שהייתה לי לאורך השנים, היא שלמעשה הפרויקט הזה לא נחקר כפי שהוא בעצם ראוי להיחקר, ובכל אופן אני לא מצאתי איזושהי כתיבה מאוד מאוד משמעותית לגבי העניין. ובעצם אני רוצה לקחת אתכם למסע שעשיתי בחודשים האחרונים, גם בחיפוש החומרים, גם בהבנה של מה נמצא כרגע מבחינת מה שניתן לחקור, וגם לחשוב על אפשרויות בעצם להמשך. אז נקודת ההתחלה שלי הייתה בעצם בבית ציפר, שנמצא באוניברסיטת תל אביב, בארכיון של הגלריה שנמצא שם. אני אדבר גם על המצב של הדברים ועל איך בעצם התמודדתי איתם בכל מיני היבטים. אבל בואו נחזור רגע ל-1993 ונבין מה בעצם קורה שם. אז תערוכת הפתיחה נקראת החלק המלא של הסימן. גלריה בורוכוב נמצאת בקומה השנייה של הסטודיו בבורוכוב, פותחת את העונה בחידוש. אילנה טננבאום, שעבדה קודם לכם בבוגרשוב, תעצור השנה את התערוכות בגלריה. תערוכת הפתיחה מציגה ארבע אמניות צעירות בראשית דרכן, שגם מצלמות וגם מציירות על פי צילומים. גליה יהב ונועה לוי הן בוגרות ראיות של המדרשה, מרלו לוין ותמרה מסל הן בוגרות בצלל. במהלך המתגרה בכוחו של המבט הגברי, מציבות ארבע האמניות הצעירות מערכת של סימני דרך של ייצור העצמי הנשי. הגלריה מתכוונת לקחת על עצמה אג'נדה פרובוקטיבית, בועטת, בולטת, שאיננה מתנצלת, מעודלת או משתמעת לכמה פנים. טננבאום לא מתביישת לשים בקדמת הבמה עברי מין נשיים וגבריים, ולא ממצמצת להניח לידה מושגים שהיא לוקחת מתיאוריות פרוידיאניות ופוקויאניות. עבר המין מתפקד כאן כמסמן רב עוצמה, באופן תיאורו מעלה שאלות לגבי המערכת האוסרת על ייצוגו, באופנים שבהם מאורגנת הרפרזנטציה של הנשיות. עכשיו אני מראה פה את תמונת החלל, שימו לב לזה, כי אני תכף אדבר גם על זה.
האג'נדה שואפת להתמודד עם ייצוגה של האישה כהיעדר במערכת חברתית דרך היפוך אירוני של העמדה. תערוכת הפתיחה זוכה לחשיפה רבה, קטעי עיתונות מצטטים את ההודעה שנשלחה אליהם, זה מה שראיתי לכם בהתחלה, ובהמשך נכתבות גם סקירות רבות. למעשה מה שאני מוצאת בארכיון זה את תמונת החלל הזאת, שאני חייבת לגלות לכם כבר עכשיו שעברה הרבה מאוד פוטושופ, ואת קטעי העיתונות. אז יש לנו כאן ממש מבחר מאוד מאוד מצומצם, אני חושבת שזה גם מאוד מאוד מעניין לראות איזה כמות של כתיבה יש באותה תקופה, של כותבים מאוד מאוד מרשימים, כמו רותי דירקטור, טלי כהן גרבוז, ורד מימון, תכף אני אדבר עליהם. אז טלי כהן גרבוז מראיינת את טננבאום, והיא שואלת אותה, האם לא נראה שיש כאן בעצם סכנה של עיסוק לעוס מדי בפמיניזם עם עמדה סימבולית מדי? וטננבאום עונה לה, המניות האלו מייצגות דור צעיר, שלגבי הפמיניזם כבר אינו מאבק כפי שאני זוכרת אותו. אצלן הנוכחות ברורה. הן מסתכלות על הרגעים המכריעים של הנשיות, כשלב של ראשית הסוציאליזציה שבו הילדה כלואה ואבא שלה אוחז בסולם. התייחסת כאן לעבודה של גליה יער. גם רותי דירקטור במעריב כותבת על התערוכה תחת הכותרת להיות אישה כזאת וגם אחרת, ומציגה עמדה הספקנית לגבי מה שהיא מכנה, הצהרת נשיות נמרצת, בתוקף כותרת דוחה משהו וטקסט מיליטנטי עוד יותר. היא משווה בין תערוכת הצעירות בבורחוב לתערוכה של עידית לבבי גבאי שהתקמה באותו זמן בגלריה טובה אוסמן. כותבת נוספת על התערוכה, זה מעניין לחשוב על זה כי בעצם אנחנו נמצאים בעידן המקומונים ויש באמת המון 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 כתיבה שזה מדהים לעומת היום, ושימו לב גם לשמות הכותבים, אז יש לנו פה את ורד מימון שכותבת בעיתון העיר, כותרת המאמר הוא עבר מין על קרש חיתוך, ועוסקת בניסיונם של נשים לייצג את עצמם ולא מנקודת מבט גברית. גם חיים לוסקי כותב על התערוכה, שנושבת ברוח שאפתנית מאוד, המאפיינת היטב את הכיוון החדש שאליו פנתה אמנות הנשים המקומית. לא עוד אמנות מאוססת, לא עוד ניסיון להתחבר עם מסורת הציור הגברי ולהתחרות בה, לא עוד עבודות מתנצלות, אלא עבודות מיליטנטיות בוטות עם אלמנטים של שיחה בין אנשים לבין עצמם. מצד אחד, והפניית מבט מתריס כלפי ההיסטוריה הגברית מצד אחר. העבודות עוסקות ובן ככולן בתחושות גופניות אינטימיות מאוד ובמיניות ישירה. אבל עיסוקים אלו אינם נוטים לאלימות ובוודאי שאינם גולשים לכוחניות. אורית לוטרינגר בעל השרון נותנת לסקירה שלה את הכותרת גבר הולך לאיבוד, ומתייחסת לעבודתה של גליה יער ומחופשת לדמותה של בילבי, הילדה החזקה ביותר בעולם בזו שמנצחת את אבא שלה, חיה לבד וטוב לה עם זה. יחד עם זאת, מדגישה יער, זאת איננה תערוכת מחאה פמיניסטית, נוסח שנות ה-70. ועכשיו אני מראה כמה דימויים שהצלחתי לאסוף מתוך התערוכה עצמה, עבודות של תמרה מסל שנכתב עליהם הרבה מאוד בתקופה הזאת. ואני חושבת שיש פה איזו נקודה מעניינת שאני ככה אכניס אותה כבר עכשיו, זה כשבניתי את המצגת הבנתי שבעצם חסרים לי הרבה מאוד דימויים ויזואליים שמתעדים את התערוכה, וזה חלק מהבעייתיות שאני אדבר עליה בהמשך, ולכן בעצם רוב החומרים שאני מציגה הם למעשה קטעי עיתונות, ובאמת יש פער די מדהים בין הכתיבה לויזואל. תערוכת הפתיחה של הגלריה, שכאמור הבטאה הצהרה שלא משתמעת לשתי פנים לגבי האג'נדה המוצהרת שלה, היא גם אקספוזיציה לתערוכות הבאות. אמנים שהוצגו בתערוכה הזו נכללו גם ברפרטואר העתידי של התערוכות באותה עונה, מה שהבטיח שנראה עוד מהם בתערוכות יחיד. כך זכינו לראות את תערוכת היחיד של מרילו לוין, את תמרה מסל, גליה יהב, שבעצם הם אמניות שהציגו בתערוכת הפתיחה של החלק המלא של הסימן אחד.
חשוב לציין שהגלריה הציגה לא רק תערוכות נשים וייצוגים של נשיות, אלא נתנה במה גם לתערוכות של גברים, שעסקו בגבולות הזהות המינית המגדרית. אחת התערוכות הראשונות הייתה התערוכה של תמיר להב רדלמסר, אני לא אכנס אליה היום, אבל אני מציינת אותה. לאחר מכן היו גם תערוכות של גיל נאדר, גיל שני, רם סמוכה, וגם אצל רוב האומנים, כמו גם אצל מרבית האומניות, זאת הייתה תערוכת היחיד הראשונה שלהם. דבר נוסף שנראה בהמשך זה שהחלק המלא של הסימן למעשה כותרת של עוד שתי תערוכות בגלריה שמייצרות מבט על התמה והאג'נדה שלה. מה שאנחנו רואים כאן זה את הקטלוג, או אני לא יודעת בעצמי איך להגדיר את זה, של החלק המלא של הסימן, וגם על זה אני אדבר עוד בהמשך, על הקטלוגים שיצאו בגלריה. אוקיי, אז אנחנו מגיעים לתערוכה השנייה של החלק המלא של הסימן, שהיא למעשה מתקיימת שנה לאחר התערוכה הראשונה, ב-1994. והיא נקראת החלק המלא של הסימן 2. בתערוכה הזאת משתתפים שרון אורודי, ניצן שקד, ניר נאדר, רותי הלוויץ, בשלב הזה לדעתי עדיין בלי הכהן, ואותם אומנים גם מציגים בהמשך העונה את תערוכת היחיד שלהם לפי אותו עיקרון שדיברתי. החלטה לחזור על אותו מהלך של תערוכה קבוצתית שהיא גם הנפסת עוצרותי, מחזקת את הטענה שיש פה איזושהי אג'נדה שמנסה גם לייצר קשר בין התערוכות, וגם מייצרת איזשהו אפיון ובידול של הגלריה. זאת אומרת, לא מדובר רק באכסניה לתערוכות של אומנים צעירים, אלא בחלל עם, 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 עם תוכן מאוד מאוד ספציפי, והתוכן הזה הוא תוכן פמיניסטי מובהק, ואפילו מוצהר כמו שניסיתי להראות קודם. ורד מימון למשל כותבת גם על החלק המלא של הסימן 2, והיא מציינת שזו תערוכה שעוסקת בנשיות וגופני ייצוגה, היא כבר מייצרת הבדלה בין חלק המלא 1 ל-2, וטוענת שלמרות העיסוק הביקורתי המשותף בעצמי הנשי, התערוכות שונות, איזו מזו, בחלק המלא 1, הדיון התמקד בייצוג הנשי דרך גוף האישה ומיניותה, מתוך ניסיון לזהות את המקום שממנו נשים יכולות להפך מאובייקטים למבט לסובייקטים מביטים, ובחלק המלא 2, הדגש הוא על האופן שבו הנשים מכונן את עצמו באמצעות זיכרונות ילדות טראומטיים, שמהם מתגבשת זהות נשית. זה דרך אגב התיעוד של החלל, שוב לקוח מתוך הארכיון, אני אומרת שוב, אנחנו עוד נדבר על זה, אבל אני ממש רוצה שתשימו לב לפרובלמטיות שעולה כבר עכשיו, מהתיעוד שיש לנו ומהאופן שאנחנו יכולים ללמוד על, איך התערוכות נראו. כותבת נוספת, שזה מאוד מעניין, על החלק המלא של הסימן 2, זו גליה ים, שזכרונה לברכה, כי אני לא ציינתי את זה קודם, שהשתתפה, כמו שראינו, בחלק המלא 1, ובחלק המלא 2 היא כבר בעצם לוקחת את תפקיד הכותבת, וכמובן ממשיכה את הגישה הפרובוקטיבית שלה ברשימה שנקראת הנקניקייה מעולם לא נראתה דוחה יותר, בעיתון שישי, 1994. וכבר אפשר לזהות כמובן את כתב היד שלה, והיא מדברת על החלק המלא שתיים, גם מנקודת המבט של אומנית שהשתתפה בתערוכה הראשונה. היא אומרת, מרשים אותי הרעיון של החזרה לאותו נושא שנה אחרי שנה. זו קביעה שאפשרות מיצויו של עיסוק אומנותי היא אשליה בלבד. הנוכחות מתמלאת משמעות. זאת נקודה מאוד מאוד מעניינת שחשבתי עליה הרבה תוך כדי העבודה על ההרצאה הזאת ועל הנושא הזה. מהי בעצם ההמשכיות? ואני אנסה גם לדבר על זה בהמשך. העונה השלישית, והאחרונה נפתחת בתערוכה שנקראת החלק המלא של הסימן 1, 2, 3. התערוכה הזאת נפתחת בינואר 1996, והיא לא מתקיימת בגלריה בורוכו, בשונה משתי התערוכות הראשונות, אלא בגלריה המשטיינית. והיא למעשה כוללת את שתי התערוכות הראשונות, פלוס
משתתפי החלק המלא של הסימן 3. בגלל שמדובר בתערוכה מרובת משתתפים, אז בעצם היא נבחר החלל של עמי שטייניץ כחלל גם הרבה יותר גדול שיכול להכיל את כל המשתתפים. וכמובן שיש פה גם איזושהי הצהרה הרבה יותר רחבה לגבי המשמעות של מה זה החלק המלא של הסימן. אז לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל בין המשתתפים הם גל היב, מרילו לוין, טל מצליח, גיל נדר, נועה לוי, שרון אורודי, איריס דודי, ניצן שקד, אסנת אוסטרליץ, שירה נפתלי, סוניה שכל, ורב שין בן אלון, ליה חובב, אניה אגמון. אז שוב, החלק המלא של הסימן הופך למעין סטיקר, לוגו, ומחזק את המשמעות של האג'נדה של הגלריה. ואני רוצה להניח פה עוד איזושהי שאלה, לפני שאני עוזבת את הפרק הזה, אם נניח שבמקום השם השרירותי של הגלריה, הגלריה בורוכוב, השם שלה היה הופך להיות החלק המלא של הסימן, האם בעצם היינו יכולים כבר אז, או היום, לחשוב עליה בתור גלריה לאומנות פמיניסטית בישראל. ועכשיו אני רוצה טיפה להציג את הפרויקט. אני כבר אומר שאני לא אכנס לעומק לנתח את כל התערוכות שהיו, זה באמת בלתי אפשרי, אבל זאת כן תהיה מעין טיסה מעל האוקיינוס, ככה רק ליצור את האימפקט של הדבר. וחילקתי את הפרק הזה בעצם לשלושה תת-חלקים, כי זה היה נראה לי שזה יהיה הכי ברור להציג את זה ככה, ואולי גם לחזק את הדבר שאני רוצה לדבר עליו. אז בעצם אני מחלקת את זה לתערוכות, לחלל ולקטלוגים. אוקיי, אז אני בעצם בחלק הזה, קודם כל מראה את עבודות של אומנים שהציגו בגלריה. זה מקבץ שוב מאוד מאוד מצומצם, לא מסכם את הכל. ואני אציין שוב שאת הדימויים שיש כאן קיבלתי מהאומנים עצמם, זאת אומרת, הם לא נמצאים בארכיון. זאת תמרה מסל, שהייתה אומנית מאוד מאוד מזוהה עם גלריה בורוכוב, התגלתה על ידי אילנה והגלריה, הציגה גם תערוכת יחיד שזכתה להרבה מאוד התייחסות. רות ילביץ כהן, שאני באופן אישי חושבת שהיא אחת האומניות אולי הבודדות בקבוצה הזאת, שעדיין ממשיכה לעסוק בתכנים פמיניסטיים עד היום, באופן מוצהר, וזה בעיניי מאוד מעניין, ודי יוצא דופן, נדבר גם על זה. עבודות שלי משנות ה-90, שאני לא הייתי מכירים, זה שמן אלבן, עיסוק בקשר לאימא. שירה נפתלי, היא אומנית שהיום בעיקר פועלת כמעצבת, עבודות צילום שבעצם עם פעולות שנעשות על הגוף שלה, רם סמוכה שחלקכם אולי מכירים, היום עוסק בעיקר ברישום, אבל אלו עבודות שלו בפיסול ובשמן על בד מהתקופה, הוא גם הציג שם תערוכת יחיד. מרילו לוין, גם אומנית שהציגה בחלק המלא של הסימן אחד, וגם התגלתה על ידי הגלריה והייתה אחת האומניות הבולטות והמזוהות, עבודות שלה גם מאוד ממזריות ופרובוקטיביות. אולי אתם מכירים גם את העבודה הזאת מאוד מפורסמת, שנקראת לא זה אפרוגזמות, שהופיעה אחר כך, השתתפה גם בתערוכת מטאסקס, שגם עליה אני תכף אדבר. צילום של גיל נדר, צילום שלא טיפלתי בו, כמו שאתם יכולים לראות. ואני חוזרת עכשיו לתמונות של החלל. אני חושבת שאחת הבעיות שעולות, הן העובדה שאין התייחסות או אין מודעות לאופן שהדברים מתועדים, וזה אחת הבעיות, אני חושבת, בהבנה של מה בעצם הוצב. שוב, הצילומים לא נראה מספיק טוב, אני אומרת שהם אחרי הרבה עבודת פוטושופ שלי. זאת רק דוגמה למשהו שמצאתי בארכיון שלא עבר פוטושופ, רק שתתרשמו
מהפערים הטכנולוגיים. דבר נוסף, בעצם מצאתי בארכיון את הקטלוגים שליוו את התערוכות, ואני חושבת שזה פרויקט מאוד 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 מעניין להסתכל עליו, מאחר וכן את ההנחכה של התערוכות דרך הייצור של הקטלוגים שהוא מאוד מאוד יצירתי. יש כאן קטלוג שרותי אלביץ כהן קטן, זה הקטלוג של החלק המלא של הסימן. הייתי צריכה לחשוב גם על איזשהו פתרון של איך אני מציגה לכם את הדבר הזה, כי אי אפשר לסרוק אותו, כמו את מרבית הקטלוגים. וחיפשתי איזושהי דרך להמחיש את היצירתיות הזאת, שנובעת גם מזה שאנחנו כבר נמצאים בעידן שיש כבר התחלה של מחשוב, ויש איזשהו ניסיון לייצר איזושהי נראות ככה אחרת, אבל מצד שני, אתם יכולים לראות שכל קטלוג הוא אחר לגמרי, הקטלוגים הם מתעדים את העבודות, אבל לא מתעדים את החלל. מרב, עוד חמש דקות. עוד חמש דקות, וואו. טוב. אז אני מדלגת. אני רוצה רגע לדבר על, על נקודה מאוד מאוד קריטית בנושא שבעצם תפסה לי את העין ובעצם עליה רציתי לדבר. כשמדברים... לפחות מה שאני נתקלתי בדיבור על, על אמנות נשים בשנות ה-90, הדיון והמחקר מתנהל תמיד ביחס לנוכחות, מתייחס לשתי התערוכות המכוננות, הנוכחות הנשית ומטאסקס. הנוכחות הנשית הוצגה ב-1990 במוזיאון תל אביב, הצרעות האלן גינטון, הוצגו באומניות שאובן אומניות שנות ה-70 וה-80, וביניהם מיכל נאמן, גנית ברס, פמלה לוי, דרור הדומיני, והיא בעצם העלתה בפעם הראשונה לדיון את, את העובדה שיש אומנם אומניות נשים, אבל אין שיח, אין דיבור על הנושא של אומנות נשים בישראל, המושג לא קיים, אני מקצרת. 4 שנים לאחר מכן, רגע, יש לנו פה כמה דוגמאות. 4 שנים לאחר מכן, אני כן רגע אחזור גם לשקופית הזאת, כי כשצילמתי את הקטלוגים, גם שמתי לב שהם במקרה באותו הגודל, נקודה גם מעניינת שתפסה לי את העין. 4 שנים לאחר הנוכחות הנשית, נפתחת הארוחה ב-1994, שיוצרת עמי קץ פריימן ותמר אלאור, תערוכה נקראת מטאסקס במשכן לאומנות בעין חרוד. ומטאסקס בעצם מציבה את עצמה כנשענת על הנוכחות הנשית ומתייחסת אליה, וטוענת שבעצם הנוכחות סימנה איזושהי התחלה של השיח, אבל המטאסקס בעצם פורצת אותו, מציגה אומניות עכשוויות שפועלות בשדה, ושארבע שנים האלה מסמנות פער דורי מאוד מאוד עמוק ביחס למיניות ולג'נדר בתוך ההקשר האמנותי. אז למעשה יש פה איזשהו מהלך מבריק, אני חושבת שתמי קץ פריימן עושה, שהיא בעצם מותחת קו בין שתי נקודות, והיא למעשה אומרת, יש נקודה אחת, הנוכחות הנשית, והנקודה השנייה על הקו, זאת ארוחת מטאסקס. וברגע שהיא מותחת את הקו הזה בעצם, היא מוחקת את מה שקורה באמצע, ומה שקורה באמצע הוא הפרויקט של גלריה בורחוב. הפרויקט הזה הוא לא תערוכה מוזיאלית, הוא דבר שקורה בשטח. יכולתם לראות, אולי קצת להתרשם, מהאומנים המרשימים שפועלים באותה תקופה, מההתייחסות של הביקורת לפעילות שנעשית שם, וכמות הכתיבה שיש על הפרויקט הזה, אבל אין לזה המשכיות. זאת אומרת, אנחנו בעצם נתקלים במשהו שקורה ברגע מסוים, יש לו השפעה מאוד מאוד גדולה על, על האומנים שפועלים בשדה, ולמעשה הוא נמחק מההיסטוריה, אני מדלגת פה על פרק שלם, רגע. אז למעשה, אם אני אסכם, אני חושבת שאחת הבעיות, שאני מנה את הבעיות העיקריות בסיבה שהפרק הזה לא נחקר, כמו שאמרתי, שני מקרי המבחן של שתי התערוכות המוזיאליות, לעומת פעילות של חלל, שהוא בעצם חלל אלטרנטיבי ובועט,
החסר המאוד מאוד גדול בתיעוד מקצועי, אני חושבת שהוא נובע בין השאר מהעובדה שבאותו שלב עוד לא הייתה תפיסה של התערוכות כאינסטליישן, זה ממש רגע המעבר שאחר כך משתנה, אבל באותו רגע עדיין אין הבנה של החשיבות המשמעות של התיעוד של התערוכות, גם מדובר באמנים צעירים ובהיעדר התקציב כמובן, אנחנו נמצאים בתקופה של טרום עידן האינטרנט, וכדי שהדברים האלה בעצם יוכלו לחקר, אנחנו חייבים להעביר אותם איזשהו עיכוב וירטואלי, והדבר הזה לא נעשה עדיין לצערי, והעניין הזה שיש לנו בעצם ריבוי של קטלוגים, לעומת קטלוג אחד מאגד של תערוכה מוזיאלית, שבעצם מאפשר לנו, תערוכה מוזיאלית, יש לנו את הטקסט המכונן, יש לנו את כל הדברים מרוכזים, וקל הרבה יותר לגשת לדבר הזה ולהתמודד איתו. והדבר שאני בעצם רוצה להגיד בתור איזשהו תיקון היסטורי, אם אפשר להגיד דבר כזה, זה ש... את חייבת לסיים. אני מסיימת, כן. בשיחות שניהלתי עם האומניות שפעלו באותה תקופה, הם חזרו ואמרו שהייתה להם תחושה שהגלריה הייתה עבורן בית. הם ציינו את ההשפעה הגדולה של חלל תצוגה עם אג'נדה פמיניסטית כמרחב שמשקף ובו זמנית מכונן את השיח. ועד כמה שידוע לי, לא היה קיים חלל כזה לפני או אחרי באומנות הישראלית. תודה רבה לך. ואני מציעה עכשיו, כל מי שרוצה לשאול שאלה, שתעשה את זה בצ'אט, ואני בינתיים רוצה להעלות את השאלה הראשונה שהתעוררה פה בצ'אט, האם ה... לאן הוא נעלם לי? לא יודעת, אני אגיד את זה מהזיקה, הנה. האם העיסוק במיניות נשית הוא מה שהופך את הגלריה לפמיניסטית? האם אומניות הציגו גם עיסוק בבעיות של זכויות נשים, זכויות בפני החוק, שכר שווה וכדומה? השאלה אליי, כן? כן. לא, שאלה לא, של נאס. אני לא חושבת שזאת הייתה האג'נדה, לא. האג'נדה הייתה עיסוק בעניין של הזהות הנשית. כן, דרך, היה גם את ההיבט המיני בצורה מאוד מאוד בולטת, זה נכון, ואני חושבת שזה משהו מאוד סנסציוני, אבל המטרה הייתה בעצם לכונן את הזהות, זאת אומרת, להתעסק בנושא של כינון הזהות של נשים, ביחס לאיזשהו משטור שלהם, ביחס לנורמות חברתיות, ביחס לזכות שלהם בעצם לבעלות על המבט, זאת בעצם הייתה האג'נדה המרכזית, לא היה, כמו שידעו לי, כן, עיסוק בנושא הזה של זכויות נשים או דברים מהסוג הזה. צופיה דקל שואלת אם זה מחקר לתערוכה או לצורכי לימודים. מה שאני עשיתי? כן. אם זה מחקר לתערוכה או... לצורכי לימודים. המטרה שלי היא, פה היא לעורר את המחקר. זאת אומרת, בוא נגיד שהדבר שהייתי רוצה שיקרה, זה שמישהו ירים את הכפפה, יבין שקרה פה איזה משהו בעיניי מאוד משמעותי בתקופה מסוימת, יש לו ערך מאוד מאוד גדול, ושבעצם יחקרו את הפרק הזה, לא אני, אני חוזרת לסטודיו. ברור שזה חלק ממני וזה חלק מהחיים שלי, אבל אני לא רואה את עצמי כממשיכה את המחקר הזה למשהו יותר הרבה. מן הסתם זה גם מחלחל היצירה, זה ברור, אבל אני כן מאוד הייתי רוצה שההרצאה הזאת תעורר את הדיון ושיתעורר מחקר סביב הפרויקט הזה. זאת המטרה. תודה. האם יש לכם שאלות גם ביחס להרצאות קודמות ששמענו? רק באמת אולי את ההערה החשובה של יעל, שאליה גם הצטרפה דליה, יעל גלעד ודליה מנור, שהוסיפו גם את החשיבות ההיסטורית של להגיד את החשיבות של אנטאה, גלריה אנטאה. נכון. לא, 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 זה לגמרי היה מתוכנן פה, אבל דרך אגב, אני רוצה להגיד לגבי... אתם מדברות ביחד. סליחה. הדבר המעניין הוא שהם לא ידעו זו על זו.
ואני חושבת שזה גם חלק מהבעייתיות שאני מנסה להעלות פה, שיש כל הזמן קטיעה, יש פולסים, קורה משהו במקום אחד, ואחר כך הוא לא ממשיך, ואז קורה עוד משהו והוא לא ממשיך, ודברים לא פועלים בעצם בדיאלוג. נעמי אמרה לי שהיא לא ידעה בכלל על גלריה ברחוב. אז זאת אומרת, יש פערים בתקשורת, ואני חושבת שזה גם משהו שאנחנו צריכות לחשוב עליו ולדאוג לו. אבל יש זאת שקדמה בתל אביב עצמה, בשנקין, בשנות ה-80. יש אנטיה לפני, אנטיה בירושלים. אז לכן, למען התיקון ההיסטורי, אז... אוקיי, אז סבבה, אני מודה לך על התיקון. אבל היה פשוט מרתק גם האופן שהצגת. אני יכולה להגיד משהו? כן, שלום לכולם. שלום אילנה. אני שמעתי כל הזמן. קודם כל תודה מירב. היי. נחמד מאוד. היי אילנה, כבר מזמן לא ראינו אותך. נכון, כיף לראות את כולן. תודה יעל על הערה, אני הכרתי את אנטיה, וגם זה הוזכר בקטלוג שלי והמחקר של שנות ה... של שנות ה-80, אני רק רוצה להוסיף שהמהלך בגלריה בבורוכוב הוא לא היה רק העניין של פמיניזם, הומוסקסואליות, או אופני הייצוג העצמיים שקשורים לנורמות חברתיות ותרבותיות, אלא גם הדיון בצילום, באמצעי הטכנולוגי הזה שהיה לי מאוד חשוב, ואחר כך הוא עבר במוזיאון חיפה לעיסוק בטכנולוגיות הוידאו. כלומר, אותם חידושים טכנולוגיים שהופכים למעין פריזמה שדרכם אני בוחנת את העניינים שבהם עסקתי. ומאז שאני זוכרת את עצמי כילדה נערה, העניינים הפמיניסטיים היו הם מאוד חשובים לי, וזו באמת הייתה התחברות מאוד מרגשת עם הדור הצעיר הזה של של האומניות. אני אז גם הייתי עוצרת צעירה למדי, זאת הייתה ההתחלה שלי, וזו הזדמנות להגיד תודה לכל האומניות והשותפות בדרך הזו. תודה רבה. הזדמנות לנו להגיד תודה לך, וכמובן מרב תודה לך, ואני אדבר איתך אחר כך באופן אישי. אבל אילנה, את פשוט לא יודעת כמה משמעותית את היית עבורנו, ועכשיו דרך מרב המשמעותית ביותר, אנחנו מבינות כמה זה גורף. זאת אומרת, כל מי שלקחה חלק במהלך המוביל הזה שלך, אילנה, מודה לך בליבה על באמת, על איזושהי התחלה כמו בית. את היית עבורנו, אני הגעתי למקום הזה ואמרתי, פה אני צריכה להיות, לכאן אני שייכת. לקומה השנייה הזו, ולא ידעתי מי את, ואני לא אשכח את המפגש הראשון, לא, את לא מבינה כמה משמעותית את היית, ויש אנשים כאלה בקריירה האומנותית ההזויה הזאת שלנו כאומניות, שהן כל כך משמעותיות בדרך, ואת חייבת להבין כמה חשובה את היית עבורנו, ועד היום יש לך פינה בלב אצל כל אחת מאיתנו, שלא תשכח לעולם, ותודה לך מרב על המהלך הזה, אין עלייך, באמת, כמחברת, כמשדכת, כשדכנית, אין, כיף, ממש כיף ומרגש. טוב, אני מודה לכולכן, אני חושבת שזה היה מושב מרתק, רותי, רק סליחה שאני קוטעת אותך, יש גם שאלה אחת ליעל סגל. אוקיי. אז אני לא מצליחה עכשיו לפתוח את הצ'אט משום מה. איפה? אני עם צ'אט פתוח, אני לא רואה. סיגל דודי שאלה, רצתה לשאול את יעל, אז אולי תשאל במיקרופון. סיגל, את פה? אולי את רוצה לשאול? כן, היי. קודם כל תודה למושב נהדר, ותודה ליעל. רציתי לשאול אם הגרפיקאיות עבדו ביניהן, שיתפו פעולה, והאם הם עבדו עם ארגוני נציג, עם ארגוני נשים, בעיקר ויצו, שעבדו עם, גם עם אדריכליות וגם עם צלמות. קודם כל תודה רבה.
אני מצאתי שהיה קשר ביניהן לפעמים, בין גרפיקאיות שונות. אני גם יודעת שאסתר ברלי יואל עבדה עם ארגון אימהות עובדות בצורה משמעותית. אני עדיין לא הצלחתי למצוא האם את הכישורים כדי להבין באיזה אופן היא עבדה מולם ובאיזה רצף, אבל היא בהחלט עבדה איתן ויש לה עבודות משמעותיות שלהן. אוקיי, תודה. אוקיי. טוב, אז אני רק אסיים את דבריי מקודם, שהמושב הזה הוכיח עד כמה חשוב לחקור את כל הנושא הזה, ולהעלות לסדר היום מחדש את כל האומניות, בכל תחומי האומניות, שפשוט נשכחו, וההיסטוריה שכחה אותם, וצריך לכתוב עליהם מחדש. תודה רבה לכם. והמושב הבא יתחיל ב-11:50. סליחה, תהיינה ההרצאות מוקלטות? ההרצאות מוקלטות, וכנראה שאנחנו אנחנו נשלח הודעות לכולם באיזה צורה אנחנו נעלה את ההרצאות. תודה רבה. מרתק.